פרשת קדושים מתחילה התורה במילים, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו, כי קדוש אני אדוני אלוהיכם. וכאן יש רשימה של הוראות, רשימה של מצוות, במה הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו שנקדש את עצמנו. מה פירוש המילה קדושים? מה זה קדושה בכלל? על השבת למשל כתוב שהאלוקים קידש את יום השבת. מה זה קידש? אדם אומר לאישה, הרי את מקודשת לי. מה פירוש המילה קדושה? יש גם לצד השלילי. אישה שמפקירה את עצמה נקראת בתורה קדשה. יש קדושה ויש קדשה. מה המשמעות של הדברים האלה? יש בדרך כלל בכל ציבור, יש את הקהל הרגיל, ויש את מי שיוצא החוצה. הוא לא נמצא בזרם המרכזי של כולם. הוא נמצא יותר או ימינה או שמאלה. אדם שהוא נבדל מכל הסביבה שלו, אם הוא נבדל ללמעלה, נקרא קדוש. אם הוא נבדל ללמטה, נקרא קדש. כך בעברית. כשכתוב על השבת שהקדוש ברוך הוא הבדיל את היום השביעי וקידש אותו, מה פירוש קידש אותו? הוא הכניס בו רוחניות מסוימת, היום השביעי יש בו רמה רוחנית גבוהה יותר. חכמי הקבלה כותבים שהזמן בשבת ברמות הרוחניות, הזמן זורם בצורה שונה מיום חול. עד כדי כך כותב הבן איש חי, אדם שקורא פרק תהילים בשבת, זה מקביל לאלף פרקי תהילים ביום חול. אדם שמנצל את הזמן שלו בשבת לשיעורי תורה, לעבודה רוחנית, לא שזה צריך להיות במקום יום חול. יאמר, אם ככה נעשה בשבת ואני פטור כל השבוע. כמובן שצריך יום-יום שיהיה לו קביעות עתים לתורה. כתוב שאחת השאלות הראשונות, כשאדם מגיע לעולם האמת, ששואלים אותו שם, האם קבעת עתים לתורה? אשרי אדם שיכול לומר כן, כל יום היה לי את הרבע שעה, חצי שעה, שעה, כל אחד לפי מה שהוא יכול, שעתיים, היה לי קביעות עתים לתורה. כך גם כשאדם אומר לאישה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, מה פירוש מקודשת? מהיום את נבדלת מכל הבנות הרגילות, וכעת אנחנו קורטים ברית בינינו, שאת אשתי ואני בעלך. מרומם אותה מדרגה של רווקה, כעת היא עוברת לדרגה של נשואה, והם קורטים ברית ביניהם, כשכמובן זו ברית של קדושה, זו ברית של עליית מדרגה. כך גם קדש לי כל בכור פטר כל רחם, שכתוב. קדש זה מלשון קדושה. כי כאן הקדש הוא לא כמו קדש וקדשה, שזה שם עצם. פה זה מלשון פעולה, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, קדש לי כל בכור בבני ישראל. פירוש המילה להיות קדוש, זה להיות נבדל מכל הסביבה. כשהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, דבר אל כל הדת, אומר למשה, דבר אל כל הדת בני ישראל, ואמרת עליהם, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם, פירושו של דבר, כמו שאני, בורא העולם, בראתי את הכל, ואני נבדל ונמצא מעל כולם, גם אתם, עם ישראל, תהיו קדושים מכל העמים, תהיו פרושים מכל העמים. יש פסוק אחר שאומר, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. הרבה פסוקים שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אתם לא כמו אחרים. מה מיוחד בעם ישראל? הרי כתוב במשנה, חביב אדם שנברא בצלם. כל אדם נברא בצלם אלוקים, והוא חביב ויקר ואהוב אצל הקדוש ברוך הוא. מה מיוחד בעם ישראל? התשובה היא, אנחנו מזרעו של אברהם, יצחק ויעקב. אברהם אבינו שעמד בכל הניסיונות, 10 ניסיונות, היה מוכן להישרף באש על קידוש השם, לך לך מארצך, כדת יצחק, וכן הלאה, יצחק עצמו, שהיה אדם גדול, היה מוכן גם כן בניסיון של העקדה ודברים אחרים, שרואים לאורך כל כמה היה נאמן וצמוד לקדוש ברוך הוא, בניגוד גמור לאחיו, ישמעאל. יצחק עצמו נולדו לו שני ילדים, יעקב ועשיו. מי הממשיך של השושלת, יורש העצר? זה יעקב. לאחר מכן מיעקב נולדו 12 השבטים, וכך התפשט כל עם ישראל. אז הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, כל אומות העולם הם בבחינת אזרחי המדינה שלי. הם יקרים, אני מלך העולם, והם חשובים לי. חביב אדם שנברא בצלם. אבל אתם עם ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם. עליכם אני מתייחס כמו הבנים שלי. זו הסיבה שלעם ישראל אין מיסיון. עם ישראל לא מצפה שכל האומות ייכנסו אליו, שכולם יתגיירו. אצל הגויים, כשמישהו בא להתנצר או להתאסלם, מאוד שמחים, רק תבוא. ובעם ישראל, כשבא מישהו להתגייר, בשלב הראשון דוחים אותו. בודקים עד כמה הוא רציני, עד כמה הוא באמת מכיר באמת הזו, שהוא מזדהה עם התורה, עם המצוות, והוא רוצה להיכנס למערכת הזו. אם הוא אמיתי ועושה ברית מילה, תבילה וקבלת מצוות, שזה עושה לו שינוי מהותי בנשמה ולא סתם איזה הצהרה, אז באמת מקבלים אותו
להיות חלק מעם ישראל, גם הוא מצטרף לעם סגולה, לממלכת כהנים וגוי קדוש. אבל כל זמן שעם ישראל, עם ישראל והגוי הוא גוי, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. וזה מה שהוא דורש מאיתנו כאן, קדושים תהיו. כלומר, בהתנהגות שלכם אל תהיו כל, כמו אומות העולם. כלומר, לא יכול נער או בחור יהודי או יהודייה לשבת ליד הטלוויזיה ולראות איזה סרט מהוליווד ולהגיד אם הם מתנהגים כך או מתלבשים כך, גם אני רוצה. מה זה קשור? הוא גוי, יש לו רק 7 מצוות שהאלוקים נתן לו, 7 מצוות בסיסיות שאזרחי מדינת האלוקים קיבלו הנחיות איך להתנהג בתור בני אדם. יש שם למשל מצווה שלא להיות אכזרים, אכזריות חמורה אסורה, עבר מן החי, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, גזל, אלה דברים שהגויים הצטוו בהם, יש 7 מצוות. אבל הוא יכול לאכול מה שהוא רוצה. ליהודי אומר הקדוש ברוך הוא, אתה קיבלת בחינה מסוימת, בחינה רוחנית מסוימת, שהיא דורשת ממך, מחייבת אותך, לא לאכול דברים לא קשרים. בעלי חיים שהם עם תכונה של אכזריות, כמו עריות, נמרים, חיות טרף, אסור לנו לאכול אותם. בעלי חיים מאוסים, כמו חזיר וכדומה, אסור לנו לאכול. האדם לא יודע בדיוק את התכונות של כל בעל חיים בפנימיות, רק מי שברא את העולם יודע. ונתן לנו את ההנחיות, רק בעלי חיים שהם צמחוניים, עדינים, מעלי גרה, מפריסי פרסה, שיש להם תכונות שונות, שגם השחיטה שבהם אין בהם צער בעלי חיים. ספר המהפך, הבאתי את המחקר בעניין הזה. מחקר מדהים, שמראה ממש תורה מן השמיים. אלה דברים שהקדוש ברוך אומר ליהודי, לדרגה שלך, אתה חייב להתנהג בהנהגות של מלכות. אתה קם בבוקר, איך תזכור שאתה בן מלך? שים כתר על הראש, תניח תפילין, תלבש גלימת מלכות, שזו התלית. לפני שאתה הולך לעבודה, תזכור את הדברים האלה. זה אפילו מההיבט החיצוני. שלא לדבר על הפנימיות הרוחנית שיש בתפילין, כמו להבדיל אנטנות שמקשרות את האדם לאור האין סוף, מניח תפילין על הראש כנגד המוח ועל הזרוע כנגד הלב, מקום הרגשות, מקום המחשבות, מתחבר להערה גדולה ומשפיע פנימה. באתר הידברות יש הרצאה שנקראת הערות וקשרים עליונים. שם הרחבתי בעניין הזה של התפילין. אבל כך כל המצוות שיש לנו בתורה. כל המצוות נועדו להכניס את היהודי להנהגה של מלכות. לכן עם ישראל הוא המעט מכל העמים. תמיד משפחת המלוכה הם המעט. זו גם סיבת האנטישמיות. הסיבה שיש אנטישמיות בעולם, כי ברגע שעם ישראל קיבל את התורה בהר סיני, הוא נבחר להתנהג ברמה אחרת, יש כלל גדול, קנאה מביאה לידי שנאה. ברגע שהגוי רואה את היהודי, שהיהודי אמור להיות העם הנבחר, הוא אמור להתנהג ברמה אחרת. אז כל זמן שהיהודי באמת מתנהג על פי הכללים האלה, כמו בזמן שלמה, שאז עם ישראל היה מתוקן מבחינה רוחנית והיה ברמה רוחנית גבוהה, אז לא רק שלא היה אנטישמיות בעולם, אומות העולם העריצו את עם ישראל, כי ראו שהעם הנבחר מתנהג באמת. הוא אור לגויים, משמש אור לגויים, רוצים לראות דוגמה, באים, מלכת שבא באה ממרחקים לראות את שלמה. אבל כשעם ישראל יורד ברמה הרוחנית שלו, האנטישמיות מתפשטת בעולם. כי הגוי מרגיש, הרי אתה אמור להתנהג ברמה אחרת, אתה אמור להיות אור לגויים. ואם אתה מתנהג כמוני, או לפעמים אפילו יותר גרוע ממני, אז מה פתאום אתה העם הנבחר? ואז זה גורם לו למין שנאה כזו, מין קנאה שאתה מחשיב את עצמך למעלה, בפועל אתה מתנהג כמוני יותר גרוע ממני, אז במה אתה מיוחד? זה מביא באמת את האנטישמיות. לכן אומרים חז"ל, מדוע נקרא שמו הר סיני? שמשם ירדה שנאה לעולם. זה על פי הדרש. בפשט, סיני על שם הסנה שהיה שם. הרי משה פגש את הסנה, הסנה בוער באש והסנה איננו הוקל, זה היה בהר סיני. שהאלוקים אומר לו, כשתוציא את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. פה אתם תקבלו את התורה. אבל על דרך הדרש, משם ירדה שנאה לעולם, מכיוון שעל ידי מתן תורה, עם ישראל נכנס לרמה אחרת, ומאותה שעה הוא נדרש להתנהג ברמה שונה לחלוטין. ואם הוא מתנהג כך, אז אדרבה. גם אומות העולם מעריכים ומעריצים ומכבדים את עם ישראל.